רק יש גמחים, בירושלים יש גמחים, באזורים חרדירים יש גמחים. מה זה גמח? נותנים לך הלוואה בלי ריבית. מה אתה מסתלבט, אחי? מה זה זה? מה הם פריירים כאלה? לא, הם לא פריירים. הם פריירים, מה אתה נותן צדקה? מה אתה פרייר? מה זה פרייר? צדקה, לקחת את הכסף שעבדת עליו, הוצאת מהכיס 1,000, 2,500, 100, לא משנה, גם אם הוצאת 10 שקל, עבדת על זה, טיפש, מה אתה נותן את זה לסתם בן אדם? אח שלי! אח שלי, מטומטם, הזעתי על זה, כמעט מתתי בשביל זה, רבתי במכולת בשביל 2 שקל שגנבו אותי, ראיתי חנות מוכר ביסלי ב-7 ושמה ב-5, הלכתי את כל הדרך בשביל 2 שקל, אני אתן לך בשביל הפרצוף שלך 10 שקל, לך בוקס בתוך העיניים שלך. תגיד לי, מה אתה מסתלבט? מה אתה נותן צדקה? תגיד לי, מה אתה פרייר? מי שמשתמש במילה פרייר, שיסגור את הספר תורה וילך הביתה. כי פרייר פירושו של דבר, דרך אגב, אין מילה פרייר בעברית. אתם יודעים, פרייר זה בגרמנית. פרייר! זה מה שמה, מלא יאבד זכרם. נעצים האלה, כל הנעצים האלה, צריך לנעוץ אותם בתוך האדמה. מה זה? פרייר זה מילה גויית, זה גרמנית. מה זה פרייר? אל תעשה טובות לאף אחד. תהיה גרמני, תהיה נאצי, תהיה אכזרי. אגואיסט. אני ואפסי עוד מצידי שימות העולם, יישרף הים. לא מעניין אותי מכלום. זה אדם רע מעללים. אדם טוב, רבותיי, זה אדם שחולק את שלו עם האחר. אדם שאכפת לו מכאבו של אחר. אדם ש... וואו, תשמע, אני לא יכול לראות את זה. אני נשרף מבפנים.